זה עולמי החדש, העולם פשוט חולה על פשיזם. מה, יש קוקס חדש? זה דגל פשיזם קוראים לזה? תראה, אתה פותח גם ישראל היום למשל, זה סי שאני לא ראיתי דבר כזה אף פעם. שלדון אדולף פשוט מסמם עם העיתון הזה את הישראלים. אתה ראית פעם כותרת של עיתון שיש סימני קריאה? סימני קריאה וסימני שאלה, טוב שלא סיימו את זה בשולטת, ביבי שולטת, זה כמו, כאילו, הכותרת של ישראל היום נראה כמו איזה נאום של מוסוליני. יוסי, קרא לי, קרא לי. של מוסוליני, זה נראה כמו סטטוס בפייסבוק, על מה אתה מדבר? בידוד מדיני, סימן שאלה? לא! עידוד מדיני, סימן קריאה! אוהבים אותנו בעולם, חגיגות ה-70.